אתה יודע שזאת פעם אחרונה שהוא יראה את הבת שלו. אל תיקח ממנו את זה. לא יכול לאשר לו. כל הבאים! العرس راح يتم في ميعاده. راح اتجوز واحد ما بعرفوش. شفته بالتلفزيون. تخزور تخزور بيضا. אני לא מפחד ממך, אף פעם לא פחדתי ממך. לאן אתה חושב שאתה הולך? להיפרד מהבת שלי. 25 שנה אתה מגדל את הילדה שלך. היום הכי חשוב בחיים שלה, אתה צריך להיפרד ממנה, וגם זה לא נותנים לך.